ראש עמותת כן לשוויון מגדרי. מה שלומך, דוקטור? נעים מאוד, אהלן. שלום, שלום. אז כן לשוויון מגדרי. בואי נגדיר את הכותרת הזו. זו כותרת כבר שנים על גבי שנים מתגלגלת במדינת ישראל ובעולם. שוויון מגדרי בין האישה והגבר. בואי נגדיר אותה עכשיו. אז אנחנו בשמחה, ואני שמחה להיות פה. אנחנו בעצם שואפות לדבר המאוד מאוד טבעי, לזכויות שוות, כשהן כמובן מתאימות לנשים ולגברים. כלומר, לא שאתה תהיה בהיריון, אלא שיהיה לנו שוויון הזדמנויות. כשאני ניגשת למכרז, אז יראו אותי כשווה, כי אני באה שווה עם כישורים שווים. כשאני אומרת את דעתי, אז לא יישב גבר ויסביר לי שהוא חושב יותר טוב כי הוא גבר. והכי חשוב שבסופו של דבר מכל הפעילויות האלה יקרו שני דברים. דבר ראשון, שבאמת יהיה שוויון בהזדמנויות, תכף אני אסביר למה הכוונה טיפה יותר בפרוטרוט, והדבר השני שיהיה שוויון בייצוג. מה חסרות לנו נשים במרחב הציבורי שמביאות את הקול של 50% מהאוכלוסייה. אם זה סביב שולחן קבלת החלטות בעירייה, אם זה סביב שולחן קבלת החלטות במתנ"ס, אם זה בתאגיד שמנהל מניות ואת כספי הפנסיה שלנו במיליונים ובמיליארדים, בכל מקום, אם זה בסוגיות ביטחוניות, כמובן בסוגיות ערכיות, בכל מקום. אבל בזמן האחרון, ב10 שנים האחרונות, סליחה דוקטורית, אבל ב10 שנים האחרונות, אנחנו רואים את הקפיצה האדירה שעשתה האישה במדינת ישראל בפרט. בעולם, כן, אבל בפרט ב10 שנים האחרונות, ובחברה הערבית במדינת ישראל עשתה מקפיצה, אני לא יכול לתאר לך את זה, ובטח את מבינה את זה. אז אני ממש מודה לך על השאלה. זו שאלה שנותנת לי באמת הזדמנות לענות על הדברים בצורה נהדרת. כן. קודם כל אני אגיד שבאמת אני מכירה את המגזר הערבי בעצמו די מקרוב, אני בעצמי כיהנתי כמה שנים טובות, למעלה מ5 שנים, כיושבת ראש ועדה לתכנון ובנייה, בוועדה מרחבית קסם, בכפר קסם, ג'לג'וליה, כפר ברה, וגם עמותת כן מטפלת ומנחה ומרצה ומכשירה בכל רחבי הארץ, עם הרבה דגש למגזר הערבי, על כל גווניו, ואנחנו עושות הרבה דברים ומכירות. מה שאתה אומר את מה שנראה בעין הבלתי מלומדת בעצם, הבלתי מודעת לפרטים, כי זה מבלבל. כי באמת... למה מבלבל? למה מבלבל? כי ב-2025, הנה אני אומרת לך שהייתי יושבת ראש ועדה מרחבית לתכנון ובנייה, ויש נשים שיש להם עסקים, ונשים נמצאות בכל מקום. אבל אם אתה תסתכל, תיקח עיפרון ונייר, כן, טבלת אקסל, ותספור כמה שרות יש, בייצוג הזה החשוב במוקדי קבלת החלטות, אז לא רק שלא התקדמנו, ישראל הלכה אחורה, גם בעולם יש נסיגה מסוימת, תלוי איפה, אחורה. חברות מועצה... אבל זה באשמת הממשל, לא באשמת הציבור. מי זה הממשל? הממשל אמור לייצג אותי, ואני רוצה להיות שם, כדי שמחליטים על תקציבים, אנחנו נהיה שם חצי, כדי שיחליטו מי תהיה שרה ומי יהיה שר, אנחנו צריכות להיות שם, וכשממנים על מנכ"ל או מנכ"לית למשרדי ממשלה, אנחנו צריכות להיות שם. זה גם אחריות שלך וכל הגברים, וזה גם אחריות שלנו כנשים. החברה היא עדיין חברה שוביניסטית. המספרים... כשבודקים אותם, אז אני אתן לך למשל דוגמה רעה וכואבת. במגזר היהודי במשך 25 השנים האחרונות התקדמנו, למשל בנושא, עמותת כן עוסקת הרבה בנושא של השלטון המקומי, אני מומחית לשלטון מקומי. בדיוק, על זה רצינו לדבר, כן. כן. מעולה. על זה רצינו לדבר, שהעמותה שלכם גם הגשתם הצעת חוק, לשוויון מגדרי אפילו ברשויות המקומיות. נכון. במקומות הכי משפיעים, כמו חברת מועצה למשל, או חברת
מועצת עירייה. נכון. או ראש עיר, למה לא? ראש עירייה, נכון. אז בוא רק שנייה, תן לי 2 דקות למספרים, ואז אנחנו נראה מה עושים. אני איתך. בשנת 2000, יופי, בשנת 2000, אולי הייתה ראש רשות אחת, אולי נתניה כבר הייתה, זה מה שהיה, ואולי בהרצליה, זה מה שהיה מבחינת ראשות רשויות. כולם עבדו מאוד קשה, עמותת כן עבדה מאוד קשה, הכשרנו נשים, היום יש 6%, 20 שנה, 25 שנה, אחר כך יש 6% בלבד נשים ראשות רשויות, למרות שנעשה מאמץ מסוים. אבל בואו נסתכל על חברות מועצה, כי להיבחר לראש רשות זה קשה בלי קשר. חברות מועצה, בשנת 2000 היה 6% חברות מועצה, מתוך משהו כמו 2,000, נגיד 2,500 חברי וחברות מועצה. כלום, 6% בישראל בכלל. היום יש בישראל, במגזר היהודי, כ-28% נשים, במגזר הערבי 0.02%. אז במגזר הערבי לא התקדמנו, וזה צריך להיות כמובן אור אדום, וזה מחייב שאנחנו נעשה עוד מאמצים ספציפיים למגזר הערבי, כי במגזר הערבי יש מספיק נשים משכילות, מספיק נשים חזקות, מספיק מודעות בקרב החברה כולה. אבל האישה הערבייה לא מחפשת כאב ראש. זה כן, זה קשה להיות חבר או חברת מועצה, זה הרבה אחרי. אפילו היום יותר קשה להיות חבר מועצה, לא חברת מועצה. היום יותר קשה, כן. יכול להיות, ובאמת אתמול הדיון בכנסת היה באמת אחד המהלכים החשובים שאני בעצמי מובילה כבר לפחות 30 שנה, אני כבר הרבה שנים בעסק הזה, באמת לאפשר תגמול כספי לחברי